אז בוקר טוב לכולם, אני באמת התנדבתי בצורה מאוד מיליטנטית לעניין הזה, תודה. זה נחמד לדעת שהחברה האזרחית מגייסת את חבריה בעוז. הצלתי להפיכת בלילה. תתנדב. טוב, אני... היות והתנדבותי התחילה באחת בלילה, אז קראתי מהר וניסיתי לחשוב על מה נדבר היום, במיוחד כשיש שעה ושישה דוברות ודוברים. כן. שישה דוברת. אני התנדבתי באחת בלילה. אני אשתור על הצד הנשי שלי. לא, אנחנו פנינו לעשרות נשים וסורבנו. זה התשובה לא מספיק טובה. אני מצטער. באמת? כן. כשחשבתי על המשפט של הסדנה שאנחנו אמורים להעביר, אז כמובן שעלה לי ברגל, גם בראש, סליחה, גם הנושא של פוקו, ידע הוא כוח, ואיך משתמשים בכוח, ולמה כוח הוא חשוב, כל פילוסופיית הכוח, ואם אנחנו מדברים על ידע, ואנחנו מיד עוברים לתחום הכוח, אז כוחניות זה בעצם חלק ממה שאנחנו מדברים עליו, כחלק מהפוליטיקה, איך אני יכול בצורה כוחנית לבוא וליישם את הידע שלי על מנת להגיע לאיזה תוצר ציבורי, שהוא מדיניות ציבורית מסוימת, שאחרים לא מסכימים איתה בהכרח, אבל אני רואה אותה בתור טובה יותר. והיות ואנחנו בפאנל הזה מדברים על ידע והשמשה של ידע, אז כמובן שאנחנו יושבים היום בגוגל, תזכרו, זה נראה מאוד אמריקאי, והייתה פה מוזיקה מחרישת אוזניים בבוקר, וזה גלובליזציה, וזה כפר גלובלי, וכולנו מחוברים באינטרנט, ולכולם יש מחשבים וטלפונים, והידע נמצא ממש בקצות אצבעותיך. אם יש אי פעם שחשבתי על דפי זהב, זה בתקופה הזאת, תן לאצבעות ללכת במקומך, רק שזה לא דפי זהב, זה גוגל, זה יאו וכל האחרים. אבל זה כן זהב. זה... לפעמים לא, הייתי אומר מילה אחרת, אבל לא נעים לי. אז אני אשמור על עצמי. אז אולי גם הכוח נמצא בקצה אצבעותיך. או שלא. תלוי מי זה האצבעות ותלוי מי הבן אדם שעומד מאחורי הידיים. אבל גם על זה אפשר לדבר. ואחת השאלות הקריטיות, אם יש כל כך הרבה ידע, ואם זה כבר כפר גלובלי, ואם כולם כבר נמצאים בתוך העניין, אז למה אין יותר שיתוף ציבור? למה כמעט בכל מדינה דמוקרטית, כשבודקים הציבור, האם המדיניות הציבורית משקפת את עמדותיה או עמדותיו, הם אומרים שלא. האם הוא השתתף בתהליך קבלת ההחלטות, הוא טוען שלא. מעבר לזה כמובן נוצר איזשהו מין מצב, שהוא מצב אבסורדי, שבעצם היזמות הפוליטית הפכה להיות מקצועית. אז יש לנו לוביסטים, יש לנו קבוצות לחץ, והם בעצם השתלטו על המרחב הזה. מי שלא יודע, חבר כנסת טוב, יכול לשבת לו לעשות כלום, להתקשר עם לוביסט, לקבל ממנו הצעת חוק, וכל מה שהוא צריך לעשות זה פשוט להגיש אותה. הוא מוחק את השם במחשב, והוא מגיש אותה תחת שמו, וכולם מצביעים, והוא מקבל תהילת עולם, הוא חוקק 20 חוקים, שאף אחד מהם שמו בעצם לא כרוך בה. אז זו גם שאלה, ואז השאלה הקריטית, שהיות ואני אומר, האם אפשר לשנות את האם אפשר לשנות את התמה הזאת? האם אפשר להשתמש בידע שנמצא לכולנו על מנת לשנות את התפיסות האלו? והאם בעצם אנחנו, כשיש את כל כך הרבה הידע הזה סביבנו, מסוגלים להתגבר על הידע הזה או לחלק אותו בצורה תבונית בין קבוצות שונות באוכלוסייה ולהשתמש בו על מנת לשנות את המדיניות הציבורית ולהשתתף יותר כציבור? אז אני צריך להגיש את המשתתפים, זו ההקדמה שלי ואני אשתוק פה. דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, חוקרת, כותבת הספר מדיניות ממשל פתוח בישראל בעידן הדיגיטלי, ושותפה של הסדנה בפרויקט רשויות מקומיות פתוחות. ניר הירשמן, אוקיי, כולם יושבים פה סביבי, לשעבר יועץ התקשורת של השר לשיפור השירות הממשלתי לציבור, שיהיה פה עוד מעט, חבר הכנסת מיכאל איתן, גם לשעבר חבר כנסת, פעיל בסדנה ומוביל בפרויקט תביא את הדאטה. אייל ליב, הנה אייל, שאני והוא הסתובבנו פה במעלית למעלה ולמטה בלי למצוא את עצמנו, מייסד הסדנה ותומך שלה, מגיזס VC, Managing Director, שבמו ידע וצליח לגייס לסדנה 300,000 שקלים בשנה שעברה. פנטסטי. עורך דין גיא דיין, שגם הגיע, היועץ המשפטי של התנועה לחופש המידע, הוא מי שכיום מתפקד כמנכ"ל התנועה, בזמן חופשת הלידה שלו אלונה וינוגרד, שהיא המנכ"לית. שאול אמסטרדמסקי, כתב כלכלי בעיתון כלכליסט,
אני יושב ממש פה עם שמאלי, ואחרון חביב, דובי ארבל, מנכ"ל ארגון מידות, שגם הגיע להשתתף איתנו. אני ברשותכם רוצה לפתוח את הפאנל בצורה כזאת, אני רוצה לשאול שאלה, אני רוצה שתחשבו על הסדנה, ומתוך המחשבה של מה הסדנה או מה התרומה של הסדנה, לדבר, אני מעריך שעוד שישה דוברים, אנחנו לא נגיע ליותר משני סבבים של שאלות, ואז אם נעשה את זה 3 דקות כל אחד, 4 דקות נוכל גם לתת אחת. נוכל גם לתת לאנשים לשאול שאלות ואז לסכם תוך שעה, שזה הזמן שקיבלנו עליו. אז השאלה הראשונה שלי באמת נוגעת לידע, מידע ויזמות פוליטית. האם העובדה שיש כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה מידע סביבנו, לא אמורה איכשהו לגרום להתפרצות של יזמות פוליטית במרחב הציבורי, שלא קשור בהכרח לממשלה או במרחב האזרחי? בבקשה. אני חושב שהתשובה היא לא. ואני אסביר גם למה לא. אחד מהדברים שאנחנו ראינו, לפחות בפעילות שלנו, זה שהמידע עצמו, גם אם הוא נמצא, הוא מעוות, מוסתר, ומוגש בצורה כזאת שקשה מאוד להתעסק איתו. יותר גרוע מזה, כשאתה ניגש לאיזושהי חשיפה של מידע, אתה מגלה שמי שחשף את המידע, חשף אותו לא טוב. ולא רק שהוא חשף אותו לא טוב, מסתבר שגם הוא לא כל כך יודע טוב. אתמול היה לנו פאנל על מייסדי הסדנה וכן הלאה, ודיברנו קצת על נושא התקציב, ופתאום גילינו משהו, עובדה ידועה למתי מעט, שהמספרים של תקציב המדינה לא מסתדרים. זאת אומרת, התכנון של אגף תקציבים לא מסתדר עם התכנון של החשב הכללי, וזה לא מסתדר עם הביצוע, והמאזן של המדינה כנראה שלא כל כך מתאזן. אני אספר לכם עוד איזושהי עובדה קטנה לגבי נושא התקציב. אחד מהדברים שעשינו, הצלחנו באיזשהו מערך משולב גם של הסדנה וגם בתפקיד הקודם שלי, הצלחנו להביא את כל העברות התקציביות של ה-6-7 שנים האחרונות של ועדת הכספים, ואופרי, אני מניח שרובכם מכירים אותו, התחלנו לחשוב מה עושים עם הדבר הזה, עדיין לא הצלחנו לפצח את זה כמו שצריך, החבר'ה עדיין רוצים לפצח את זה, אבל אופרי לקח את כל העברות התקציביות ובדק כמה כסף עובר מצד לצד מדי שנה. עכשיו, אנחנו מכירים את הסיפור הזה של הטייס האוטומטי, שזה אומר ש-90% בערך מתקציב המדינה ממשיך אותו דבר כל שנה, ואפשר לשחק עם 10-15%. והוא גילה ש-30% מהתקציב עובר מצד לצד במהלך השנה. 30-25%, זאת אומרת, כאילו סכומים אדירים, ואף אחד לא כל כך מבין איך זה. אני חושב שבסופו של עניין, ההתפוצצות הזאת של המידע היא למראית עין. וצריך, כדי באמת באמת לייצר מידע, ידע, הבנה וכן הלאה, אנחנו צריכים קודם כל לקבל את הנתונים בצורה טובה, נכונה, ואני חושב שזה אחד מהמשימות הגדולות של הסדנה, ואגב, זה גם אחד מהדברים שהסדנה מצליחה לעשות ועושה טוב. אני חושבת שאני מסכימה עם הרבה מהדברים שנאמרו פה, אבל אני חושבת שזה לא הכוח של הסדנה בכל הכבוד. יש את התנועה לחופש מידע, יש עיתונאים, התפקיד שלהם הוא להביא את המידע או לדאוג לזה שתהיה יותר שקיפות שלטונית. הכוח של הסדנה כגוף שמבוסס על אנשים שבאים מרקע של קוד הוא אחר, הוא היכולת לעשות דברים עם המידע הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו צורך לייצר שרשרת ערך אולי, כשחלק ממנה מבוסס על אנשים שהמטרה שלהם היא לייצר את השקיפות, וחלק אחר מבוסס על אנשים שהמטרה שלהם היא לתת פשר למידע שניתן או שהושג. וזה, אני חושבת, הכוח הגדול של הסדנה. כי גם אם יש לנו את תקציב המדינה, בלי הוויזואליזציה ובלי היכולת של עוד אנשים ועוד זוגות עיניים להסתכל, לא נוכל להגיע לתוצאות מדהימות כמו אלה שאופרי הגיע אליהם. אופרי אחד לא מספיק במדינת ישראל, זה צריך להיות מאוד מאוד ברור פה, וגם סדנה אחת ליד הציבורי בעצם לא מספיקה. ולנקודה הזאת אני רוצה להתאפס רגע, כי יש איזה
נטייה לשבת פה ונורא לשמוח במה שהסדנה עשתה עד היום, ואכן יש הרבה מאוד במה לשמוח, אבל האסון שלי אולי הוא שנורא קשה לי לנטוש את העמדה המבקרת והמתבוננת. ואני אומרת לעצמי, קחו למשל את הסיפור שהתרחש עם תקציב המדינה. הסדנה עשתה דבר מדהים. דבר ראשון בלחץ באמת להשיג את תקציב המדינה. ולשכנע את אנשי האוצר שגם אם יש לנו את התקציב לא יהיה ממנו פורנו, אלא אם זה ימשיך להיות מספרים. ואז לייצר ויזואליזציה של התקציב. אבל מה קרה אחר כך? זה דבר שאני חושבת שכדאי לשים עליו לב. מה שקרה אחר כך ברמת חלוקת הכוחות של מי מחזיק במידע ומי מחזיק בכוח, מה שקרה אחר כך הוא שהסדנה קיבלה חיבוק ענק מניר הירשמן וממיקי איתן. והחיבוק הזה לא היה בסופו של חשבון, אני חושבת, חיבוק טוב, או היה חיבוק דוב. מדוע? מפני שמיקי איתן קיבל דבר שאף פוליטיקאי לא יכול היה לחלום עליו. הוא קיבל בחינם פלטפורמה להצגת התקציב. עכשיו, יותר מזה, תחשבו על המדינה... בסדר. תחשבו על המדינה שמשותקת, לגמרי משותקת, מהמקום של הצורך במכרוז של כל דבר. הלוא אם היה צריך באמת לקנות מערכת שתעשה ויזואליזציה של התקציב, זה היה לוקח 1,000 שנים ו-1,000 מכרזים. אתם יודעים גם למה? כי המדינה לא יודעת מה היא צריכה בהקשרים כאלה. זה עוד יותר מקשה על תהליכי המכרוז. סליחה שאני נכנסת פה למקום של המשפט המנהלי המעצבן, אבל זאת האמת. ואז מה שהתרחש הוא שהסדנה נתנה כלי בחינם. מיקי לקח אותו ושם אותו על gov.il, ומאותו יום הכלי הזה מת, בעצם. כי המטרה הייתה שבעצם נמשיך להרחיב אותו וכו', אבל הואיל והוא היה על gov.il, כבר אף אחד בעצם לא היה אינטרס להמשיך ולתחזק אותו, להמשיך ולהגדיל אותו. וזה היה מאוד מאוד נוח, מאיזשהו מקום ביקורתי, זה היה מאוד נוח לאנשי האוצר שזה המצב. מפני שעכשיו לא צריך לחשוף עוד דברים, ולא צריך לחפש עוד דברים. אז למה ב-2012 פסקו כל נתוני התקציב בלי שמישהו דיבר איתם? לא, אז ברור, אין ספק שהייתה פה מהפכה עכשיו, שלא היא שמע אחרת. העבודה של ניר ושל מיקי הייתה קדושה. זאת אומרת, נעשה פה מהפך תודעתי אצל אנשי האוצר, שהוא אולי הדבר הגדול והחשוב. אבל כששואלים מה המקום של הסדנה, מה שרציתי לומר הוא ש... יש לה מקום מאוד חשוב, לארגוני חברה אזרחית בכלל יש מקום מאוד חשוב בלחץ לפתוח מידע וכו'. אבל הסדנה צריכה לחשוב טוב איפה היא באמת ארגון חברה אזרחית ואיפה היא כבר הולכת וחוברת לממשל במקום שהוא קצת יותר, בעייתי. עכשיו, רק עוד נקודה אחת, כי זה כבר מתחיל להשתלט פה על הדיון. אני חושבת שהקושי הגדול, יש שני קשיים גדולים, אבל הקושי הגדול הוא ללמד את המדינה להיות לקוחה של חדשנות. זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה לה, לא רק ברמה הארגונית של להיות יותר שקופים או לשתף את הציבור. איך לדעת מה היא צריכה ברמה של רכישת מוצרים חדשניים או של פנייה לארגונים שיספקו לה מוצרים חדשניים. וזה אתגר מאוד גדול שהייתי אומרת, הסדנה לא שמה לב אליו אולי מספיק וכדאי ללכת לכיוון הזה. אולי לא, אבל המדינה יותר דינוזאור מארגונים עסקיים אחרים, והעובדה היא שהיא כבולה לכללי המשפט המנהלי ולמכרוז, שהופכת את כל הבירוקרטיה ליותר מסורבלת. אז זה ההיבט האחד, וההיבט האחר, שאולי נעשה עליו עוד איזשהו סבב של דיון, הוא השאלה האם באמת זה שאנחנו חושפים מידע, באופן הכרחי, טבעי, חד-חד ערכי, מוביל להשתתפות ציבורית יותר טובה. ופה, חברים יקרים, לא נעים לי לאכזב אתכם, אבל התשובה היא לא לגמרי, ויכול להיות שכשהסדנה עוברת את השלב הבא, או עוברת לשלב הבא, מהנגשת מידע לגוף שיש לו גם עניין לקדם שיתוף ציבור, כמו מה שמוביל עכשיו בועז, צריך להבין שהדבר הזה דורש יותר מיומנות, לא מצד הסדנה, מצד המשתתפים בתהליך השיתוף, מה שקראתי פעם, אוריינות שיתוף. צריך ללמוד להשתתף, זה לא דבר שבא לבד. אז זה גם דבר ש... שקיפות במובן הזה היא יותר קלה להשגה מאשר, כמה שהיא קשה, כן? מאשר השתתפות. דבר אחד אני חולק על תהילה. אני לא חושב שהגישה של לפחות הפקידים שאני מכיר בשירות המדינה השתנתה ביחס לשקיפות. ישבתי לאחרונה עם שני חברים, שני אנשים באגף תקציבים. איכשהו הנושא של השקיפות והשקפת הנתונים עלה, ואז אחד מהם אמר,
זה די מדהים, הוא אמר, לא, לא, ממש, ממש לא צריך לתת לציבור שום דבר. ואז שאלתי לו, למה? אני אומר, כי הציבור לא ידע מה לעשות עם זה. הוא לא ידע איך לנתח את זה כמו שצריך. הפטרנליזם הוא מאוד מאוד מושרש. כך שאני לא בטוח שזה השתנה הגישה הזאת. זה פרסונלי, אנחנו נכון, זה דבר פרסונלי במדינת ישראל. זה כמובן רק צריך... זה רק צריך לעודד אותנו להשקיף נתונים. יש להם מערכות מידע מדהימות. הם יכולים לדעת, אני מדבר על משרד האוצר, הם יכולים לדעת ברמת השקל, נכון לאתמול, איפה נמצא תקציב המדינה, לאן הוא הלך, לאיזה עיר הוא הגיע, לאיזה ספק הוא הגיע. הם יכולים לדעת מי הספק הכי גדול של הממשלה. הציבור יודע את זה? לא. האם הנתונים האלה זמינים לציבור? לא. של מי הנתונים האלה? של הציבור. של מי הכסף הזה? של הציבור. למה החיבור הזה לא נעשה? לא יודע. אבל, ופה, בשביל להתחבר לדברים של תהילה, זה לא שאני מנסה לעשות פה לובינג לעצמי או למקצוע הדוסס שלי, אני חושב שבלי אנשי תוכן שיודעים לספר את הסיפור, השקפת הנתונים לבדה לא דווקא תיצור שינוי. בואו ניקח שנייה את מה שקרה בסוף השבוע הקודם. זה נוח לדבר עליו, כי זה לא הישג עיתונאי שלי, אלא של המתחרים שלי, דווקא סיפור בנק לאומי ונוחי דן. היה מדובר שם במספר אחד. לא טילי טילים של מספרים, מספר אחד, 150 מיליון שקל. וכל מה שהיה צריך לעשות זה לחשוף אותו ולספר את הסיפור שמאחורה. זאת אומרת, לחבר אותו לקעס שלנו, לזן שלנו, לעובדה שלנו אף אחד לא מספר שום דבר ולא עושה שום ויתור על שום חוב, בין אם זה 10 שקלים או 150 אלף שקלים, אבל לבן אדם עם 150 מיליון שקל, בכיף. זה הכל, היה צריך לקחת מספר אחד ולספר אותו, וכמובן להכפיל אותו בכל הרשתות החברתיות וכו', בשביל שיגיע לכמה שיותר אנשים, וזה כבר לבדו עשה משהו. כך שאני לא בטוח שצריכים בו טילי טילים של מספרים. אני באופן אישי מאוד מאוד נהנה מהעבודה של הסדנה עד כה. אני משתמש בכלים האלה, אני משתמש במספרים, אבל אני לא חושב שמספיק עיתונאים עושים את זה. ואני חושב שאם היה איזשהו חיבור יזום, בין הסדנה ובין מי שמוביל פרויקטים בתוך הסדנה לבין חלק מצרכני התוכן שהם במקרה שלי עיתונאים, אני חושב שמלכתחילה אם היו מתייחסים אלינו כאל גורם מתווך שבסופו של דבר אמור לספר את הסיפור הזה הלאה, אגב עיתונאים בכל צורה שהיא, לא דווקא עיתונאים, גם בלוגרים מובילים וכותב, לא משנה, אם היינו מראש יכולים לשבת ושמישהו ישאל אותנו מה אתם רוצים, איזה נתונים אתם רוצים ובאיזה צורה אתם רוצים אותם ומה תעשו איתם אחרי זה, אולי זה יכול, אולי, כן, לקדם יותר התעוררות ועשייה של ממש עם הנתונים האלה שנחשפים. טוב, אז שלום לכולם. מבחינתי פעם ראשונה שאני מדבר בפורום הזה, אז נעים לי מאוד, ובדרך כלל לא מדבר בפורומים שהם בתחום האזרחי, אלא יותר הייטק ונושאים ספציפיים שאני קצת יותר מבין בהם. אבל באמת זה כבוד להיות חלק מהפורום הזה, ואני מודה לכולם על זה שהביא אותי לכאן, במיוחד בני, שבעצם פנה אליי בתחילת הדרך ואמר לי בוא נעשה משהו טוב, בוא נעשה משהו שהוא יכול לעזור. אני יכול לספר לכם, אני אחזור תכף לשאלה, אני חושב שהיא שאלה, אני אענה עליה בקצרה, אני יכול לספר לכם ש... אני גדלתי בשנות ה-80 וה-90 בדרום אפריקה. והיה לי את הזכות להצביע בבחירות הדמוקרטיות הראשונות של דרום אפריקה. ואני חושב שראיתי איך מדינה הופכת ממדינה שהיא כמובן מדינת אפרטהייד, מפלגה אחת ששלטה שם, ובן אדם אחד שבעצם החליט שצריך לשנות את הדברים, צריך לפתוח ולגרום לכך שהעם יבחר את מנהיגיו. בעצם האדם הזה, כולם חושבים שזה מנדלה, וזה לא מנדלה. אני חושב ש-F.W. דה קלרק לפני מנדלה החליט שלא עוד. למה לא עוד? כי הוא ראה שבעצם המידע זורם בצורה חופשית, בלי שאפשר לעצור אותו, מכיוון העולם המערבי לתוך דרום אפריקה. וברגע שהמידע הזה זרם, זה גרם למהפכה. המהפכה קרתה באופן טבעי, ו-F.W. דה קלרק, אני חושב, היה חכם מספיק,
בשביל להבין שאי אפשר להחזיק את הסכר הזה, זה פשוט עומד להתפרץ, ובמקום שיכניסו את כולם לכלא ויעמידו אותם ואולי גם יתלו אותם, כמו שקרה במדינות אחרות, הולכים בצורה מאוד חכמה פשוט לעשות אבולוציה במקום רבולוציה, ואני חושב שהמצב היום הוא הרבה יותר בריא, החברה עדיין בטרנסיז'ן שם, ועדיין, אבל היום אפשר להגיד שזו מדינה דמוקרטית, זו מדינה שמתפתחת, אני נוהג לבקר שם פעם בשנה, ומאוד נהנה לראות איך מקום משתפר ומשתבח כל הזמן, לפחות בעיניו של האדם הפשוט שרוצה ליהנות מהחיים במדינה, ואני חושב שזה כן משתפר מאוד שם. אני חושב שאותו דבר, אני לא משווה חס וחלילה את ישראל היום לדרום אפריקה, בשום פנים באופן שלא תקחו את זה מכאן, אבל סליחה? אנחנו לא נוסעים פה עם הרבה צעד קצת כזה לקצת. בדיוק. אנחנו, אפשר לדבר גם על זה, אבל בכלל, זה לא הכיוון, זה השאול. אני רק לוקח את זה כדוגמה שמקום שבו המידע עשה מהפכה. אני כן, לחזור לשאלה שלך, מאוד מאוד מאמין, לשאלתך, האם שיתוף מידע יגרום ליזמות? אני חושב שכן. אבל אני חושב שיזמות זה לא רק אנשים מבוגרים שצריכים ליזום ולייצר איזושהי תנועה כזו או אחרת, זה מהילדים הקטנים, אני תמיד אוהב לחשוב גם כשאני משקיע על הילדים קטנים, ולשמחתי יש פה ילדה קטנה וחמודה, שזה, אני חושב שאלה הלקוחות שלנו. הם אלה שצריכים להשתמש במידע, ואם הם יוכלו לפתוח את הסמארטפון שלהם או את הגוגל שלהם בעתיד ולקבל מידע בזמן אמת על מה שקורה ולהגיע להחלטות ואולי להשתתף בחלק מההחלטות, אז אני חושב שאנחנו עשינו את שלנו, ועצם ההנגשה, אני חושב, בשיתוף פעולה עם המדינה, עם הממשלה, עם הכתבים, עם כל מי שנמצא סביבנו ולאט לאט השתכנע שזו הדרך, הנגשה ושיתוף, אני חושב שזה יגרום בהמון המון המון יזמות, ורואים את זה, אני חושב, בכל מדינה שזה קרה. בוקר טוב לכולם. אני בקשר עם הסדנה, משהו כמו מספר חודשים, אני בתפקיד כמה חודשים, בזמן הזה נחשפתי לפעולות של הסדנה, ונפגשתי עם יובל וכל מיני פאנלים כאלה ואחרים. אני יכול להגיד, מנקודת המבט הצרה שלי בתנועה לחופש המידע, שבתנועה אני הרבה שנים, 2005, שככל שהזמן עובר, אני לא אשתמש במילה תלות, אבל היחסים בינינו לבין הסדנה הולכים ונהיים יותר ויותר אדוקים, כי בלעדיהם אנחנו א' מאבדים מומנטום, ב' מאבדים גובה וכו' וכו'. ככל שהזמן עובר, כמויות המידע שזורמות אלינו מהמשרדים, מהרשויות, נהיות א' יותר גדולות, ב' יותר גולמיות, ג' יותר קשות להבנה לאדם ברחוב, ולכן בעצם לולא הקשר עם הסדנה, אנחנו נמשיך לקבל מידע, אבל לא נוכל להשתמש בו, ובעצם נעצר שם. הדבר בעצם, כשאנחנו מדברים בינינו, בתוך התנועה, הדבר דומה בעצם לטכנולוגיה. הטכנולוגיה רצה קדימה, אבל אם היא לא תהיה פשוטה למשתמש, אז אין לה לאן לרוץ. ולכן רואים עם השנים שהטכנולוגיה מתקדמת, אבל נהיית יותר פשוטה להבנה. אותו דבר אנחנו חושבים לגבי המידע. המידע גובר, יותר מידע מתקבל, אני אומר לכם באחריות שיותר מידע מגיע, הוא יותר גולמי, יש לנו פחות מה לעשות איתו אם לא ננגיש אותו. אם פעם היינו מקבלים מידע שכל בן אדם היה יכול לקרוא את המידע ולהבין, היום אנחנו מקבלים טבלאות, נתונים, דברים, אפילו תקציב המדינה זה דברים שבאמת אפשר להתעסק איתם ככה סתם. ולכן שם אנחנו רואים את השיתוף פעולה עם הסדנה כקריטי, היכולת של הסדנה לקלוט מידע גדול, מידע מנופח, בוא נגיד, ולהנגיש אותו, ועם השנים גם לפקח על אותו מידע, כי אם הם מקבלים את התקציב של 2013, אחרי זה של 2014 ו-15 ו-16, הם גם יוכלו לעשות השוואות של שנים, מה שהיום אנחנו בטח לא יכולים לעשות, ואני לא יודע אם מישהו חוץ ממשרד האוצר יכול לעשות. אז שם החשיבות העיקרית, מה שאמר פה שאול לגבי העיתונאים, אני מחזק את דבריו כי זה אצלנו אותו דבר בדיוק, אני מקווה שיותר עיתונאים, יותר אנשי תקשורת יעשו שימוש
בכלים שמאפשר את הסדנה, בשיתוף פעולה עם עוד ארגונים, ביניהם אנחנו. זה יהיה יותר טוב בעיקר לציבור שעדיין מסתמך רובו כולו על תקשורת, הוא לא הולך ובודק בעצמו, הוא הולך ובודק בגופי התקשורת, מה אומרים, מה עושים, מה כותבים, ולכן אם יותר עיתונאים ייחשפו ויעשו שימוש, שם תהיה התנופה העיקרית. בוקר טוב. היה פעם אדם שהלך לרב שלו ואמר, תשמע, אני רוצה להתגרש. אמרו, למה? הוא אומר, הנושא של האוכל מאוד חשוב לי, אשתי הביתה לאוכל ואני רוצה אוכל פרי וכזה, והיא מבשלת וזה לא טוב, ואני מעיר לה והיא לא מתקנת ולא טוב לי. אז אמרו, עוד אתה מחכה להתגרש, בוא אני אספר לך על מוישה. אז אני גם חשבתי לספר לכם על מוישה וככה התחבר לדברים שהייתי לאמר. מוישה גדל בבית רגיל, ואמא שלו מאוד דאגה שהוא יאכל תמיד. אבל הוא התעניין בכל הדברים ובאוכל פחות, היה תלמיד טוב, ספורטאי וחברים, ואימא שלו תמיד הייתה קצת עצובה, כי הוא לא באמת אכל. היא ניסתה את המתאמים האלה בכלום. זה לא שינה לו מה נכנס לפה, שניצל, אורז, דייסה. ולאימא שלו זה היה מאוד חשוב, ויום אחד הוא בא הביתה, והוא רואה משהו שונה בבית, אימא שלו מתרגשת כולה, והוא אומר, אימא, מה קרה? והוא אומר, תשמע בני, אני כל החיים רוצה שתאכל טוב, והחלתי, שמעתי על מתכון חדש, וניסיתי, נסעתי מיוחד לשוק, וקניתי סלק, ועשיתי משהו עם אורז, ויש לך מרק סלק עם אורז, זה אומנם לקח לי יומיים וחצי להכין, זה מאוד קשה, אבל אני כל כך מקווה שתאהב את זה. והוא רואה בפנים שלה, שכמעט כל האושר שלה תלוי בזה. הוא לוקח את הביס הראשון, וכזה טעם מחריד בפה שלו מעולם לא היה. לא היה אכפת לו אף פעם מה הוא אוכל, אבל פה, הוא בקושי בולע את זה, הוא מסתכל למעלה על אמא שלו בציפייה שלה, והוא בולע את זה ומחייך ואומר, אמא, תודה רבה, המרק נפלא. ובולע את כל המרק, הוא אומר, טוב, מורים זה וזהו. הוא אומר, בני, אני כל כך שמחה, ידעתי שתאהב את זה, ונותנת לו עוד אחד. הוא בולע גם את זה עם חיוך, כי הוא רואה כמה האושר שלה תלוי בזה. הוא מסיים. והוא יוצא, חושב אולי להקיא או מה, ואמא שלו זורקת לו, תשמע בני אהוב, זה מאוד קשה וזה גם יקר, אני מבטיחה לך, כל שבוע אני אכין לך כזה מרק. והבחור הזה היה בן 15, ובגיל 22 הוא אוכל כל שבוע את המרק, ובגיל 22 הוא מחליט להתחתן, איזה חבר שלו חשב שבשביל להיפטר מהמרק, אבל לא, הוא מצא את אהבת ליבו, הוא עובר לגור איתה עם אשתו, באותו סיפור עם האוכל, מה שהיא מכינה, היא רואה, כל היחסים טובים, אבל היא רצתה שהוא יאכל אוכל טעים, וזה ייתן לה שמחה. והאוכל לא משנה לו. ויום אחד, אחרי חצי שנה של נישואים, הוא בא הביתה איזה יום, והוא רואה על הפנים של אשתו מבט שהוא לא ראה, מבט של אושר ושמחה, והיא מחבקת אותו. הוא אומרת לו, מוישה אהובי, למה לא גילית לי? מה לא גילית לי? אני כל כך רציתי לשמח אותך, שלחתי לאמא שלך ושאלתי אם יש משהו שאתה במיוחד אוהב לאכול וגיליתי ובשבילך אני כל חיי מבטיחה להשקיע את המרק הזה בשבוע, אי אפשר כל יום כי זה מסובך והוא מאז אוכל את המרק כל יום עד סוף חייו והמידע הוא שקרי, השקיפות פה דווקא הזיקה וסיפרתי סיפור זה משתי סיבות, א' לא יזיק לנו לשמוע משהו על זוגיות. מתי פעם התכנסנו לדבר על זוגיות ויש בעיות עם זה, אבל לא בגלל זה הזמנתם אותי. הסיבה השנייה, כי חשבתי הרבה, הסתכלתי באתר ובחומרים, אני בא מארגון שקוראים לו מידות, שמנסה לקדם אפקטיביות של משקיעים חברתיים ועמותות, ומאוד בתמצית יש מודל לוגי שמדבר על תשומות, מה אנחנו משקיעים, הפעילות שאנחנו עושים, נניח תשומות זה המתנדבים שיש פה, הכסף ששימשו הזמן שלנו, וכן הלאה. יש את הפעילות שאנחנו עושים, מנסים לקבל מידע, לנתח אותו וכן הלאה. אם מישהו רוצה לראות את השקף של המודל הלוגי, אז זה השקף הבא, לא, אחרי התמונה. זה לא אפשר להסתכל על זה אחר כך. אחר כך יש את התפוקות, שזה מה אנחנו מייצרים. נניח, במקרה שלנו זה כמות פרויקטי הידע, או מספר דפי האינטרנט שיש לנו וכן הלאה. לא צריך להגדיר, זה לא משנה. אבל בסוף יש לנו את התוצאות, טווח קצר, בינוני וארוך. אני מתחבר מאוד למה שתהילה אמרה, כל אחד וה? אז
אוקיי. אז בסוף יש את השאלה של התוצאות, ולפעמים במגזר של עמותות בישראל, האנשים החברתיים בישראל, זה נשמע אבסורד, אבל אנחנו רואים המון עמותות, או למעשה רוב העמותות, במקרה הטוב, יודעות מה התשומות שלהן, יודעות מה הפעילות ואולי מה התפוקות, ומעולם לא חשבו מה בכלל צריכות להיות התוצאות והשפעה לטווח קצר, בינוני וארוך. עכשיו, הדוגמה שנתת לכם על מוישה, אולי לא מתחברים, זוגיות וזה, אבל גם בעולם החברתי, אני נאבקתי פעם על זה שיקימו את בית הגלגלים בהרצליה פיתוח, והייתה קבוצה של שכנים שהתנגדה מאוד, ובגלל השקיפות היא ידעה בדיוק מה הולך להיות, וכמה אנשים יהיו, וכיסאות גלגלים וכן הלאה, אז אולי לא פופולרי להגיד, אכפת לי שלא היו את השקיפות המלאה כלפי הציבור, אבל בואו נניח שזה תמיד טוב, או כל המידע טוב. השאלות שאת אלה תהילה, לדעתי הן שאלות הקריטיות. מה קורה עם המידע שייצרנו? מי משתמש בו? לאיזה מטרות? מה קרה כתוצאה מזה לטווח קצר, בינוני וארוך? במקרה הטוב, אז אנחנו לא מזיקים, ואז זה לא נורא, אז רק איבדנו את הזמן ואת הכסף שלנו, ובמקרה רע לפעמים עושים נזק. ודוגמה שממחישה את זה, על התשומות, תפוקות, תשומות, פעילות, תפוקות ותוצאות, תחשבו על מי שעושה דיאטה, או מי שהולך לקורס מילה בישון. אז הלכנו, השקענו כסף, השתתפנו, אולי מה קרה, הפסקנו לשן או לא, ומה קרה ביום הראשון, בשני, ואחרי חודשיים, הרבה אנשים בדיאטות ודאי חוזרים ביותר. אז השאלה, מה קורה עם הפעילות שעשינו? הסתכלתי באתר נניח, אין לך את השיחה הזאת. יש המון שיחה על כמה השקענו, התנדבנו ועשינו וחשפנו ונעשה וכן הלאה, אבל אין שום שאלה על מה קרה עם כל מה שעשינו. ולכן השאלות של תהילה הן בעיניי השאלות המרכזיות. רגע, שנייה, אני אתן עוד סבב שנייה ברשותך, אני רוצה להגיד כמה דברים, אם מותר לי, ככה, תודה. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם לגבי השמשת נתונים, בעיר לכולנו עשו פרויקט מאוד גדול, והשמישו את תקציב עיריית תל אביב, קראו לזה התקציבולטור. אני חושב שמישהו יודע על זה. אני חושב שיש דבר, כאילו, לא מישהו שזה חשוב לו, כמו למשל תושבי דרום תל אביב. אחד מהדברים המדהימים אותי בכל השיח פה, וחשבתי שאולי אני לא אהיה זה שצטרך לבקר את זה, זה אולי האם הצפה במידע היא בעצם המטרה. נציף את האנשים במידע, נגרום להם לטבוע, אף אחד לא יוכל לראות שום דבר בתוך היער של המידע, ויאללה, לעבודה. עוד דבר מדהים אותי, זה שכל מי שכמעט כל מי שדיבר פה, לא כולם, גם כשהסתכלתי באתר ובדקתי, גם הסדנה חוזרת לפרקטיקות שבעצם היא נלחמת נגדה. כולם מדברים על מודלים עסקיים, כולם מדברים על הצלחה, כולם מדברים על איך אנחנו יכולים לעשות א', ב', ג', ד', והאם אנחנו יכולים למדוד את זה, והאם המדידה היא נכונה, וכו' וכו'. ואני יכול להגיד שבתור מישהו שמלמד המון שנים שיטות מחקר, זה הקורס שהסטודנטים הכי שונאים. וגם כאלה שמסיימים אותו, הם לא בדיוק אוהבים אחרי זה להסתכל על גרפים. אז אולי הדרך שבה ממדרים אותנו מהתהליכים, היא לא הדרך הנכונה לנסות להשתלב בתוך התהליכים, אלא צריך למצוא איזושהי אלטרנטיבה שבעצם תפגע בדרך שבה אנשים ממדרים אותנו מהתהליך. כמובן שלהשתמש באותם כלים, יש את האמירה הידועה, use the master's tool in order to destroy the master's domain, אבל it doesn't work all the time. והשאלה האם צריך שינוי שיח. האם בעצם השיח צריך לנוע מנתונים שהעולם מלא בהם לדברים אחרים בתוך השיח הזה, אולי גם לחשוב על דרכי מדידה אחרות, לא בדיוק לעשות מודל עסקי, כי המודלים העסקיים הביאו אותנו לב שאנחנו נמצאים היום, אולי לחשוב על מודלים אחרים קצת יותר רחבים, כי בסופו של יום אני יודע, לכולם יש אינטרנט, אוקיי, זה לא נכון אבל לא משנה, לא כולם משתמשים באינטרנט לפתוח אקסל ולראות גרפים, שיהיה ברור, כאילו, לפחות ממה שאנחנו רואים. אז מתוך המחשבה הזאת, לסבב האחרון, מתוך התפקיד של הסדנה, מה הסדנה צריכה לעשות, וגם אם אתם רוצים להגיב, ואז ננסה לפתוח לשאלות, אם כל אחד ואחת מאיתנו תסתפק בשתי דקות, אז נוכל גם שאלות. טוב, אני רוצה למחזר סיפור מאתמול, אם אפשר, ולגבי מה שדובי אמר, בעצם, האם השקיפות היא בעצם טובה, יכול להיות שהיא לא משהו. ישבנו עם נועם הופשטטר ואלון פדן, שעשו את התקציבולטור בעיריית תל אביב. אני, שני החבר'ה האלה, השר לשעבר מיקי איתן, שהוא די השר, ושני פקידים בכירים במשרד האוצר. ואנחנו יושבים איתם בישיבה שהמטרה היא לקבל את קבצי התקציב, את קבצי תקציב המדינה, כדי להתחיל לעבוד על איזשהו אתר, זה היה הרבה לפני התקציב הפתוח. אנחנו מבקשים את הדברים האלה ואומרים, אי אפשר.
אין אפשרות לתת את הנתונים. למה אין אפשרות לתת את הנתונים? זה מערכת מחשוב. לא, לא, זה ישן, זה ישן, זה אי אפשר לתת את זה. טוב, אל תדאגו, אנחנו נסתדר עם זה, תורידו לנו את זה. לא, לא, זה פורמטים מסובכים. אל תדאגו, חברים, יש לנו חבר'ה, הם מבינים עניין, זה יהיה בסדר. לא, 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 לא יבינו את הנתונים. בסדר, יש רואי חשבון, יש פה וזה. וחוץ מזה, אתם כותבים דברי הסבר. ואז הם מסתכלים עלינו, ובלי להתבלבל, הם אומרים, דברי הסבר לא נכונים. עכשיו, מה זה אומר? אני אתמול סיפרתי את זה, זה היה מצחיק, כי זה היה אנקדוטה. לא נכונים. מה זה אומר? כשהם מגישים את הספרים לחברי הכנסת, הם שקרים בפנים. זאת אומרת, הם כותבים, יושב על שולחן חבר הכנסת ספר, הספר הזה מתאר את תקציב המדינה, יש שם מספרים, יש שם סיפור שלם שכתוב, והוא בלוף. והם עושים מה שבא להם. ובגלל זה הם גם יכולים לעשות אלוקציה של למעלה מ-30% מתקציב המדינה בתוך הסעיפים. אני חושב שהסדנה לידע ציבורי, אחד מהדברים החשובים שהיא עושה, זה להאיר את המחסן ההפוך. מה זה אומר? הנתונים כולם, לפחות בעיניי, הם כמו מחסן הפוך וחשוך לחלוטין. המדפים שבורים, הארגזים הפוכים, זרוקים על הרצפה, הכל נורא והיום שם. הסדנה לידע ציבורי מדליקה את האור. ואז אתה רואה שהכל הפוך. ואז אתה אומר לעצמך, טוב, בשביל זה צריך לסדר כאן. ואני חושב שזה התפקיד המהותי של הסדנה, להאיר את המחסן ההפוך הזה. אני באה מהעולם של ארגוני חברה אזרחית, ולכן הדברים שלך מאוד נופלים פה על לב קשוב בכל נוגע למדידת הצלחות וכולי, אבל צריך לזכור שאנחנו חיים בעולם אמיתי. כשאני באתי לגייס מגוגל ישראל כסף בשביל הצדנה לידע ציבורי, אז נאמר לי במשפט שכבר לא יוצא לי מהראש כמה חודשים טובים. גוגל לא תורמת, גוגל משקיעה. זה מה שאמרו לי, זאת אומרת, אנחנו רוצים להפיק מזה רווח, אנחנו רוצים שיהיה לנו, וצריך להגיד את הדברים האלה בקורם. גוגל חושבת שכנראה יהיה לה רווח מסוים משיתוף בפרויקט הזה, ושאלת היכולת להפוך את השיח לשיח אחר, היא צריכה להיות שם, אבל היא גם צריכה לדעת שלפעמים צריך להשתמש בכלים הקיימים בשביל לעשות איזשהו סוג של מהפכה. ואני רוצה להעיר כאן אולי שתי הערות ביחס למה שנאמר כבר קודם. בראש ובראשונה ביחס לדברים של שאול, אני לגמרי מסכימה. אני חושבת שאם מסתכלים על המציאות מנקודת הראות של שוק התקשורת הקורס, הוא אכן קורס, צריך לחשוב על פתרון רב מערכתי דווקא לתקשורת, לפחות, ולהסתכל על זה מנקודת הראות הזו. אני חושבת שמיזם עיתונאות ללא מטרת רווח, שיכלול בתוכו גם אגף של חופש מידע וגם אגף של סדנה לידע ציבורי / data journalism, שהוא מאוד מאוד, תחום מאוד מפגר בארץ, יש לומר, כן, בכל הכבוד למקצוע, זה דבר שהוא צורך השעה, הוא יותר חשוב לדעתי מהרבה דברים אחרים ברמה של קידום שקיפות. זה היבט אחד. היבט שני הוא ההיבט של היכולת של של מתנדבי הסדנה ללמוד מהאנשים מהעולם הישן, מהחליפות מהעולם הישן. וזאת גם נקודה שאני חושבת שמצדק להעיר אותה פה בפורום הזה, להעיר עליה בפורום הזה. המגע שלי עם אנשי הסדנה בא כשאני בעצם מייצגת את המשפטנים, את אנשי מדע המדינה, את האנשים שקראו פילוסופיה ותיאוריה פוליטית, שמסתכלים אולי על המציאות ממקום מבקר, אבל בוודאי שלא באים ממקום של קוד. ואז אנחנו נפגשים עם חלק מאנשי הסדנה, והם יודעים מה צריך לעשות. הם קראו את אפלטון ואת אריסטו, הייתם מאמינים, והם יודעים שצריך לעבור עכשיו ישר לדמוקרטיה ישירה, liquid democracy, פיראטים וכולי וכולי. ואני חושבת שצריך הרבה מאוד צמיאות משני הצדדים, גם מצד אנשי העולם הישן וגם מצד אנשי הקוד, לנסות להגיע למקומות שאפשר להגיע, ללמוד אחד מהשני, כי זה לא טריוויאלי. מסתבר שהאנשים שיודעים לקודד וגם הם צרכני תקשורת והם אזרחים מודאגים, יודעים יותר טוב מכולם מה צריך לעשות ביחס לפלטפורמות שיחליפו את המפלגות. אבל מצד שני, גם מדעני המדינה די חוקרים את העניין הזה כבר איזה 250 שנה, וגם להם יש מה להגיד.
ואני חושבת שהכוח של הסדנה יהיה ביכולת לעשות סמכרון של הדברים האלה, וזה בכלל בכלל לא קל. תדעו לכם שכלכלן ומשפטן לא יודעים לעבוד ביחד, אז let alone איש שכותב קוד ואנשים ממקומות אחרים. וזאת אולי גם נקודה שאני חושבת שכדאי לשים עליה לב. ומשפט אחד לסיכום ביחס למה שאמרת, טיפולים זוגיים תמיד עובדים יפה בכל הרצאה, וסיפורים על זוגיות, והסיפור שאני מספרת תמיד על זוגיות הוא על הבן זוג שלי שהוא מנהל בית ספר תיכון לבנות משכבות חלשות בירושלים, וכשהתפרסם עץ הערכים של ניר ברקת שהוא שיא השקיפות שמערכת חינוך יכולה לסבול, היה לנו ויכוח נוראי האם הדבר הזה הוא טוב או לא טוב, ומה זה יעשה לבחירות של האנשים. כי עכשיו האנשים מהשכבות החלשות, יש להם גם גושפנקה שהם לומדים בבתי ספר לשכבות החלשות. זה אפילו כתוב באתר של עיריית ירושלים. ועדיין, אני רוצה לומר פה בפה מלא, הואיל ומדובר ברשויות ציבוריות, זה בכלל לא שאלה של טוב או לא טוב. הרשות מחזיקה את המידע בנאמנות עבורנו. אין פה שאלה האם בסופו של חשבון החשיפה שלו תהיה טובה לציבור או לא. זה צריך להיות חשוף, כי זה עיקרון בסיסי של משטר דמוקרטי. אחר כך אנחנו נחשוב מה נעשה וננסה באמת לקדם רפורמות חברתיות. אבל לשאול את שאלת הנחיצות ביחס לשקיפות, בעיניי זה דבר שאסור לנו להסכים לו. לפני התפקיד הנוכחי שאני עושה, היום אני כתב וכלכליסט, אני נהנה מפריבילגיה לכתוב על דברים שמעניינים אותי. שהיא תיגמר מתישהו הפריבילגיה הזאת. לפני זה הייתי עורך החדשות של העיתון במשך 3 שנים. וזה עניין די טריקי לערוך עיתון כלכלי, כי אין לך מושג מי קהל היעד שלך. זה אנשי אלפיון, או שזה סתם אנשים, ואני השתדלתי לערוך אותו לפי מה היה מעניין את אמא שלי. מה אמא שלי הייתה רוצה לדעת. אמא שלי אחות, הייתה מורה פעם, פיתרו אותה משרד החינוך אחרי 25 שנה, אז הלכה להיות אחות. סתם בן אדם. זה מה שיש לך להגיד על אמא שלך? סתם בן אדם? סתם אחלה בן אדם. ואחרי קיץ 2011, סליחה, תוך כדי קיץ 2011, איפה שאפשר להגיד שלה, לפחות לי ולהרבה אנשים במקצוע שלי היה איזשהו סוויץ', אמא שלי, ישבנו באיזה ארוחת ערב שישי, משהו שלא קורה הרבה, אבל ישבנו, והיא אמרה משהו על מיסים עקיפים. אני לא חושבת שאמא שלי יודעת מה זה מיסים עקיפים, אני לא מנסה לזלזל, אני פשוט לא חושב שמישהו בכלל מעניין אותם מה זה מיסים עקיפים. והתחילה לדבר על מיסים עקיפים, איזה היום ונורא, שאנחנו משלמים עליהם מיסים עקיפים, ולמה לא מיסים ישירים? וזה בעצם מחבר אותי לנקודה של מי הצרכן שלנו? מי אנחנו רוצים שיראה את המידע הזה, ומה מעניין אותו? מה הוא צריך לעשות עם המידע הזה? כמה מידע מעניין אותו? אמא שלי לא תגלוש בתקציב הפתוח, סביר מאוד להניח. למרות שחבל, זה אחת. אבל יש איזשהו פער שצריך לעבור, אני חושב, בין התקציב הפתוח לבין אמא שלי, לצורך העניין. כי כן מעניין אותה לדעת איפה הכסף שלה, לאן הוא הולך. וזה לא דווקא כמובן ברמה הארצית, זה גם ברמה המקומית, המוניציפלית. אני חושב שהפרויקט של רשות פתוחה הוא פרויקט הרבה יותר חשוב מהתקציב הפתוח. הרבה יותר קרוב לחיים שלנו, זה ממש הארנונה שלנו שהולכת לכבישים הפוגעים שלנו. שלא הולכת, כן. אני חושב שכל ירושלמי היה מזדעזע לו היה רואה בעיניים את כמות הפטורים מהארנונה שהעירייה נותנת. הוא היה מזדעזע לראות שזה יותר מ-30% או משהו כזה. עכשיו, רק חסר הלינק הקטן הזה בין הפרויקטים האדירים שהסדנה עושה לבין הצרכן, בשביל זה קודם צריך לאפיין אותו, להבין מי הוא, להבין איזה נתונים הוא מסוגל להכיל ובאיזה צורה הנתונים צריכים להגיע אליו. יש איזושהי גישה בעיתונות שאני לא אוהב אותה, שאתה צריך לערוך את העיתון ככה שלא רק שתאכיל את הקורא בכפית, תן לו גם לבלוע את הכפית. הוא ממש צריך לקבל הכל לעוס כזה כמו אוכל של תינוקות. אני לא אוהב את הגישה הזאת, אני חושב שהקורא הוא מספיק אינטליגנטי. אבל עדיין יש פה איזשהו פער שאנחנו צריכים להודות ביושר, שאנחנו צריכים איכשהו לגשר עליו. לי יש חלום להפוך את כל נתוני הפנסיה במדינת ישראל לשקופים לחלוטין. זה כסף הרבה יותר גדול מהתקציב, זה יותר מטריליון שקל. וזה שלנו.
תארו לעצמכם שהייתם יודעים איפה כל שקל מהפנסיה שלכם מושקע. כל שקל. בזמינות, באופן מאוד מאוד מעודכן, אוקיי? נניח שהייתם יודעים כמה מתוך הכסף שלכם, אבל בדיוק, אצל דנקנר, וכמה אצל תשובה, וכמה בכלל מעבר לים, וכמה מושקע בדיור ציבורי, אפס. וכמה מושקע בדיור להשכרה, אפס. כן, אני רוצה לתחדך אנשים למעלה. וזה החלום שלי, לעשות פנסיה פתוחה. ודיברתי על זה עם חברים שלי, כאן נסענו לצפון, בפסח, אמרתי להם, תחשבו, זה מגניב, היה מסך כזה, ותפתחו, ביי, ותראו, 10 שנים אחורה, איך זה גדל, קטן. הם הסתכלו עליהם וגידו שם, למה? למה זה מעניין אותי? תן לי לדעת, איפה הארנונה שלי? וזה ממש עשה לי שוק, אתם לא רוצים לדעת? לא. אז אולי אנחנו צריכים לעשות חושבים, אני לא יודע איך עושים תהליכים כאלה של להבין מי רוצה את המידע ואיזה מידע, ואז איך להגיש לו את המידע, אבל אולי צריכה להיות שם גם עבודה מהסוג הזה לפני שאנחנו פותחים מסדי נתונים, מה שאני מאוד בעד בעדו, תפתחו מסדי נתונים, אבל חוץ מזה אני חושב שצריך לעשות עוד איזושהי רציונליזציה של מי ישתמש בזה ואיך להגיע לה. טוב, אז אני חושב ש... כשהתחלנו את ה... אני זוכר את הדיון הראשון אצלנו במשרד, היה דיון ארוך על מה אנחנו אמורים לעשות ומה המטרות, ובסוף לא הגענו לשום... באמת לא הצלחנו לסגור את הדיון הזה בוא נראה, בקונקלוז'ן שהם קונקרטיים. אני חושב שבגדול, אני מאוד התחברתי לרעיון של שקיפות כערך עליון. אני חושב שאין דבר כזה, יותר מדי מידע, אין דבר כזה שהאם הציבור צריך לדעת או לא צריך לדעת. אני חושב שאנחנו כגוף צריכים כן להנגיש אותו, לא צריכים להציף אותו, לא להציף את הציבור בכלל. יש, אנחנו חלק משרשרת מזון, שרשרת ערך. וצריכים לדעת פשוט לעבוד עם השרשרת הזאת, עם מהגופים שיספקו את המידע, לגופים שיציגו אותו לציבור, ויש אנשים הרבה יותר... מיומנים בזה מאיתנו, כגוף שבעצם יכול להנגיש אותו. אני חושב שהעוצמה האדירה של הגוף הזה, זה בעצם היכולת לעשות. יש הרבה גופים שיכולים לדבר, יכולים לאפשר, יכולים להיות חלק מהשרשרת, אבל הגוף הזה, הכוח האדיר שלו זה בכל המתנדבים ובכל היכולת שבעצם לעשות, לכתוב, לייצר API, לייצר קוד, לייצר פלטפורמות, לעשות את מה ש... אני זוכר שבני איזה יום הגיע מתוסכל מפגישה בכנסת, הוא אמר לי, תשמע, אני חושב שהאמת היא שהם פשוט לא יכולים לעשות את זה. אפילו אם הם היו רוצים, הם לא יכולים, אין להם את האנשים עם, עם היכולות הטכנולוגיות בשביל בעצם לעשות את זה. ואנחנו, זה נראה לי טריוויאלי אומר לעשות את זה. אז עצם היכולת לעשות בתוך שרשרת המזון הזאת, אני חושב שזה ה... זה הכוח שלנו, ואנחנו צריכים פשוט להשתמש בכוח הזה כדי שבאמת נעבוד ביחד עם גופים שאנחנו על שחרור המידע. זה מדהים מבחינתי, זאת אומרת, זה ברור לי שזה אצל natural effect, זה יכול לעבוד ביחד, זה יכול להיות חלק מאותו גוף. אבל יש גופים מדהימים שעושים עבודת קודש, ואנחנו פשוט צריכים להתחבר אליהם, אם זה עיתונאים, ואם זה אלה שמשחררים את המידע, ואם זה הכנסת, ואם זה הממשלה, וכן הלאה וכן הלאה. אני חושב שהרעיון של פנסיה פתוחה זה רעיון מדהים, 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 מדהים. שאלת אותי, אני אצלח לי שאני עולה ככה בפאבליק, למה ה-institutional investors הישראלים, קרנות הפנסיה, לא משקיעות בטכנולוגיה? למה הם לא משקיעות בזה? כי אין להם, בוא נגיד, אין להם אינטרס מיידי לעשות את זה, אין פה זה, ואם הציבור היה צריך להחליט, ושמעתי את זה בארצות הברית בהרבה מקומות, שחושבים לטווח ארוך, אז הם כן משקיעים בדברים האלה כדי שהילדים ייהנו מזה, כדי שהדור הבא ייהנה מזה, ולא כל דבר שהפנסיה משקיעה בו צריך להיות לעוד 3-4 שנים, כי ככה אותו מנהל השקעות נמדד. וזה סוג הדברים שאם היינו פותחים את זה לציבור, אני חושב שהיינו מקבלים מסקנות הרבה יותר חכמות, הרבה יותר נאורות. ועצם ההנגשה של המידע יכולה לקרום את זה. אני מצטרף למה ששאול אמר בנושא של הפרויקטים שהסדנה בוחרת להתמקד בהם, וכמה הם מעניינים את הציבור. אז כשאנחנו בודקים איזה מידע אנחנו רוצים לקבל, איזה מידע אנחנו רוצים לבקש, שני הדברים שמעניינים אותנו זה א', חשיבות המידע, וב', רמת העניין של המידע, כי אם זה יהיה רק אחד מהם,
אז אנחנו כנראה לא נתעסק בזה, וכנראה שגם הציבור לא יתעסק בזה. ושהסדנה בוחרת לפרויקט, נניח פרויקט התקציב, אז אין ספק שהוא חשוב, וגם אין ספק גם שהוא מעניין. אבל כשזה מגיע לאדם ברחוב, יש דברים יותר מעניינים אותו, יש דברים שיותר דחופים לו. תקציב העיריות וכל הנושא של העירייה זה דוגמה. את האדם מעניין לאן הכסף שלו בארנק, מה עושים איתו וכו' וכו', והעירייה זה יותר קרוב אליו מאשר המדינה. יש דברים שקשורים לפיתוח סביבתי, דברים נדלניים שבסביבה שלו שיותר מעניינים אותו ממפעלי ים המלח לצורך העניין, או מאיזה מפעל התפלה שהולכים לבנות בחוף. ומאוד מאוד חשוב שהסדנה תבחר פרויקטים לפי שני המדדים האלו של חשיבות ושל עניין. ככה הציבור, ככה יכניסו את הציבור לעניינים, ובסוף הציבור יהיה שותף ב-100%. כי היום להרבה מהציבור, הפרויקטים הגדולים לא מדברים אליו. זה לא באשמת הסדנה כמובן, גם לא באשמת הציבור, אבל זה המצב היום. ואני חושב שאם באמת יהיו תחומי עניין יותר טובים, אז הציבור ישתתף יותר, וככה נוכל להמשיך ולהגיע גם לנושאים שהיום פחות מעניינים את הציבור, אולי בעתיד יותר יעניין אותו. אומרים שמה ששומעים אנשים על אדם זה מה שהוא אמר, אז אני מרגיש צורך לעשות תיקון. הנושא של שקיפות וחשיפת מידע היא כמובן מבורכת וחשובה. השאלה שאני מלא היא בדרג השני. א', צריך להגדיר טוב מה המטרות, ואז לראות אם הדרך שבה אנחנו עושים את זה משיגה את המטרות האלה. אם ניקח את הדוגמה המדהימה של הפנסיה, אתה עושה ככה, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאין את זה עדיין, כי אם הייתי נתקל באתר כזה אתמול, ועוד במה מושקעים כספי הפנסיה שלי, כנראה שהייתי ישן עוד פחות ממה שהראה אותי התינוקת בת 10 חודשים שלי, כי הייתי בלחץ מאיפה הכסף שלי, תזרק לנו את זה, ומה האפשרות שלי לעשות עם זה היום. בין כלל להראה לזה, זה נראה לי אותו דבר, והיכולת שלי כאדם פשוט לנסות להיות מוגבלת, ואז מה אני עושה עם כל המידע הזה והידע הזה? אולי זה דווקא מתסכל אותי, ואולי דווקא אני אומר טוב, אני גם לא מבין, וזה בהנחה שאני בכלל מבין מה כתוב שם, כי אמרת גרפים ופאי, אני הייתי פעם מורה בבית ספר, יש הרבה אנשים שלא מתחברים לגרפים בפאי, ורק רואים את זה, זה האלה שחושפים את המידע ואני לא מבין את זה, אז בכלל אין לי סיכוי ואני ההפך מיופך להיות יזם פוליטי. אני מתנתק מהעולם הזה. אבל יש מומחים שיסייעו לך, יש מומחים שיסייעו לך, אתה לא... אז אני חושב שהשאלות, השקיפות כערך עליון, מה המטרה שלה? אנחנו רוצים שחברה תהיה יותר ערבה הדדית זו וזו, אנחנו רוצים שהחלטות תהיינה יותר טובות, כל מיני דברים. אז בואו נראה אם החשיפה של המידע ולמי, ואני שמח שאמרתם נניח לעיתונאים, והרעיון שלך, זה כבר נשמע יותר הגיוני, אנחנו אומרים, ואז זה כבר מתחיל להיות יותר מסובך, כי עיתונים עם אג'נדה, ויש בעלות לעיתונים, כמה מידע חושפים, ומה המטרה שלו. השאלות האלה חייבות להישאל, אני הייתי מתחיל נניח במה המטרות שלי, זה השקיפות הוא כלי, ואולי הוא גם מטרה, אבל מה המטרות מעבר לזה? ואז הייתי מנתח את קהל היעד, נניח שיהיה מידע בסוג כזה וכזה, מי יתעניין בו, מי ישתמש בו, איך הוא צריך להיות מונגש לו בשביל שהוא ישתמש בו, מה השימוש הטוב שיעשה וכן הלאה וכן הלאה. אחרת, הרעיון הטוב הזה כמו המון פעילויות שאנחנו רואים במגזר החברתי, יש הרבה הרבה עשייה, ויש סימן שאלה מה היא מייצרת, והיא מייצרת טוב או לא טוב ולמי, ואם אפשר לעשות זה יותר טוב, ואלה בעצם השאלות שלדעתי צריך לשאול. יש לנו 7 דקות, כי מה שאני רוצה לעשות זה, אני יודע שבדרך כלל זה לא נעים שאנשים מדברים וכולם יושבים ומקשיבים, ואז אין זמן לשמוע תובנות מהקהל. אז בואו ניקח 4 שאלות או תובנות מהקהל, ואז דקה לכל דובר כדי לסכם, ואז נסיים ככה, יצא לנו בדיוק 10 דקות. אוקיי, אז 4 תובנות מהקהל אני רוצה, בבקשה, בבקשה, בבקשה. אני רוצה עוד נשאר ברשותך. אוקיי, תודה. כאילו אני בכוח, אני מחפש ואני אמתין. אני אתן את 3 תובנות הראשונות, אנחנו נתחיל עם הדברים ואז נשאיר. והפוט אנד פרגננט. אז תודה רבה על הדברים, באמת אני חושבת מתחילים להרבה דברים שאנחנו מנסים להתייחס אליהם פה ביומיים האלה. אני רוצה
אני חושב שאחד הדברים החזקים שעולים מהדברים שאתם אומרים נוגע למתח הזה בין עבודה נתונים לבין אימפקט בעולם האמיתי, ואני רוצה לפנות לזה דרך הפרספקטיבה של המוטו של הסדנה שאני מאוד מאוד אוהב, ואני כל פעם אומר שאני מאוד מאוד אוהב כי אני מאוד מאוד אוהב, והמוטו של הסדנה זה לדעת להשפיע. לדעת להשפיע זה ממש לא משהו ששם את השקיפות כערך עליון. לדעת להשפיע זה אומר שכל המטרה של הידיעה והידע והנתונים, מידע, ידע, חוכמה וכן הלאה, כל המטרה של הדברים האלה זה להשפיע. זה חברה אזרחית שמסוגלת להיות מעורבת בשלטון ומסוגלת להשפיע על האם היא הולכת כחברה, כאינדיבידואלים וכן הלאה. במקום הזה, אבל המקום הזה הוא פוליטי. הוא פוליטי במובן של לא להתעסק עם פוליטיקה ברמה שזה מידע פוליטי ואנחנו מתעסקים בו כאילו זה יכול להיות גם טבלת המובילים במשחק Angry Birds, אלא זה להתעסק בפוליטיות, בהשלכות של הנתונים, זה משהו שגם מפצל אותנו כמתנדבים בתוך הסדנה. אחד הדברים המאוד נוחים לנו כסדנה זה להגיד, טוב, אנחנו כולנו מאמינים באיזשהו חופש מידע ואולי אפילו בדמוקרטיה, שגם זה לא כולם מאמינים בדמוקרטיה בישראל, אבל בכל זאת אנחנו מתכנסים סביב הנושאים האלה. ברגע שאנחנו מתחילים לדבר על מה זה אומר פעולה אפקטיבית, אז שם אנחנו קצת מתפצלים. עכשיו, אני לא אומר, אני אומר את זה לא כדי להגיד שאנחנו לא צריכים להתעסק בזה, אלא שאני מרגיש שאנחנו לפעמים קצת בורחים מזה. אני אצביע על דיון שהיה לנו אתמול בהקשר הזה, שגם אתם קיבלתם עליו, בדיון על מדידה ומידע, אחת הטענות היו שבעצם התקציב הפתוח שדיברתם עליו, אולי לא צריך להיות פתוח לכל האזרחים. אולי הוא צריך לפחות בשלב הראשון לעבור עוד שכבה של תיווך, של יצירת, של הפיכת הנתונים לידע, שתהיה פתוחה וכן הלאה, אבל נכון לעכשיו הוא מייצר איזשהו קושי. אז אני מעלה את זה כדי שפרובוקציה שאני אשמח שיתייחסו אליה. כן, אני אומר לו סישור עשה. אני הייתי רוצה לשאול לך, שאול, צריך לך נקודה האחרונה שדיברת על זה שחברים שלך אמרו, תעזור אותי בחיית הסיטוחה, מוכפתי על שיקון. זה לא עניין של איזשהו אי הבנה או אי יכולת להבין איך הדברים האלה, שאתה חושב שאתה מאוד רוצה להשפיע עליהם, משפיעים על החיים שלהם ביומיום, נוגעים ספציפית לילדים שלהם, לא פחות, אולי אפילו יותר מהארנונה. אני אישית מתנדדת בצוות החינוך, מתנדדת עם אופרה, כי בדיוק אני חושבת ששקיפות זה רק לי, לא מטרה בפני עצמה. ואני אשמח לענות, כי שאלת אחרי שאולי את השאלה קצת אחרת, האם מעניין אותם, אני לא יודעת מה, כאילו, בבית ספר של הילדים שלהם, אתה חושב שזה בעיה של הסברה? אתה חושב שאכפת להם? שלוש דקות זה מספיק? לא, דקה. דקה? אז סיימתי. שמי סימוג'ר, שמעתי את השאלות. אני חושב שהשקיפות והנגשת המידע היא מאוד מאוד חשובה. היא חייבת להיות כדי שהיא תצא החוצה. וכל אחד מאיתנו שזה משפיע עליו, יוכל לדעת מה לעשות איתו. כמו שאני אמרתי, אתמול היה לנו יום מאוד מאוד מפרה, שהמעשה שאנחנו עושים כחלק מהסדנה, כל אחד מאיתנו יש לו איזה, מה שנקרא, מטיב מסוים, שההתחברות היא זה שיוצרת. ולכן אנחנו צריכים לעשות את זה. אני יושב בוועדות, בניית הכנסת, אני מצלם דברים, רואה דברים, כותב דברים בבלוג שלי,
ואני מקווה שמהדברים שאני עושה, יגיע לאותם אנשים, יגיע לאותם, אותו ציבור, שידע להשתמש בו. לדעתי, כל אחד מאיתנו צריך לעשות את זה בדרך זו או אחרת, ולכן אנחנו גם צריכים לאבד את החומר, ולהעביר את המידע הזה. להסתיר חלק מהמידע, או להגיד, חלק מהמידע להעביר, זה לא יהיה נכון. תודה. תודה, קוראים לי גלי סגן, מנכ"לית של עמותת שקיפות בינלאומית ישראל, אז קודם כל אני רוצה לברך על הפאנל. אני מתחברת מאוד לדברים שתהילה אמרה, שהשקיפות היא בכלל לא השאלה. זאת אומרת, לא צריכה להיות שאלה או סימן שאלה אם צריך שתהיה שקיפות או לא. שאלתם גם מה המטרה, אז המטרה שלנו שבסופו של דבר לצמצם את מקרי השחיתות. השקיפות היא ככלי שככל שאנחנו נשקף את המידע, ככל שדברים יהיו פתוחים, אז בסופו של דבר מקרי השחיתות הצטמצמו, ואני לא חושבת שזו שאלה לפתוח את הדברים רק לחלק מהציבור, או שאין לי מה לעשות, או שאני לא מבין את המידע. אני בכלל לא חושבת שזו בסופו של דבר צריכה להיות המטרה. אני חושבת שהמידע צריך להיות פתוח לכולם, שיש את חוכמת ההמונים בחוץ, שיש הרבה מאוד אנשים שמבינים ולא אנחנו נחליט מי מבין ומי לא, ויש לזה גם שני קהלי יעד. קהל יעד אולי הראשון זה גם מקבלי ההחלטות וגם מי שקובע לאן הפנסיה הולכת, שברגע שהוא ידע שאם אני בסופו של דבר ידע כל שקל לאן הוא הולך, אז הוא יחשוב טוב מאוד אם הוא שם את אותו שקל אצל בעל עניין ובעל מניות במגדל או בהראל, שבסופו של דבר מישהו ידע ומישהו יכיר את התהליך ומישהו יוכל לבקר אותו. השקיפות מאפשרת לנו את הבקרה, היא מאפשרת לציבור את הבקרה, היא מאפשרת, היא כלי מאוד גדול, גם ברשויות המקומיות, גם בשלטון המקומי, בדיוק שמשרת את שני הצדדים וחייבת להיות מלאה. ובעיקר בידי הסדנה יש באמת את הכוח באמצעות כל המתנדבים, באמת לעשות את השינוי ואת ההנגשה, גם מבחינת ההבנה, אם מישהו לא מבין, אז באמת לפשט את הדברים ולהבין, וגם באמת, אם אנחנו קובעים אולי את הקריטריון, מה צריך שיהיה שקוף, אז יכולים באמת לבוא ולהפוך את זה לשקוף. תודה. 30 שניות, סבב הפוך, סיכום. יכול להיות שהייתי עושה הפוך לדוגמה, אם המטרה שלי לקבל החלטת, קבלת החלטות המצאה, לקחת הפרנטים מהאוצר, במקום שנגיש להם גרפים או לציבור, לקחת אותם נניח לבתים של ניצולי שואה, שאני יודע מהעבודה הזאת שחלקם לא היו לבית ספר לבנות מוחלשות וכן הלאה, בהתאם למטרה. הדרך שבה אנחנו רוצים למנוע שחיתות או כן הלאה, עוברת דרך שקיפות, אבל איך בדיוק, אני חושב, ממה שאני קראתי אצלכם, לא נעשתה חשיבה מספיק מעמיקה לפצח את זה. טוב, אני מתחבר להרבה דברים שנאמרו פה. אני חושב ששקיפות כערך עליון, מבחינתי זה משהו שמאוד מתחבר אליו. אני לא חושב שאנחנו השופטים שצריכים להחליט מה כן יעבור, מה לא יעבור. יש, אנחנו חלק משרשרת מזון שיש אנשים שהחליטו איך להגיש את זה לציבור, מה לעשות עם זה, מה כן, מה לא. אני חושב שמאוד התחברתי למה שאמרת על זה שכשאדם יודע שיש שקיפות וכל מה שהוא עושה בסוף יעבור איזושהי פרופגציה כזו או אחרת ויגיע או למקבלי החלטות אחרים או לציבור, אז הוא חושב פעמיים והוא עושה כנראה יותר נכון מאשר הוא עושה כשהוא יודע הוא נמצא בתוך, מישהו פה אמר, המחסן, המבולגן והחשוך. אז אני מתחבר לבואו נדליק את האור, באמת זה כמו שחכמים ממני כבר אמרו, זה חומר החיתוי הכי טוב, אין טוב ממנו. אם לתת את זה בדוגמה קונקרטית, יש מישהו בחדר שלא יודע מה זה סיפור על גלידה? כן, אפילו לא. הסיפור על הגלידה של ראש הממשלה? נכון, זה כל מה שאני צריך להגיד. הגלידה של ראש הממשלה, אתם כולכם יודעים על מה אני מדבר, נכון? אנחנו צריכים כאלה, כל הזמן. עכשיו, זה סיפור אידיוטי. אני אכפת מהגלידה. אנחנו צריכים סיפורים אידיוטיים כל הזמן? לא, אנחנו לא צריכים סיפורים אידיוטיים כל הזמן. אנחנו צריכים את המידע. אבל הוא ממש אידיוטי. גם לא יש יותר סיפורים אידיוטיים. זה לא אידיוטי אבל. זה מטביע סיפורים. אנחנו צריכים את המידע לא בשביל שכל שנים וחמישי יש סיפור על גלידה. זה באמת לא מעניין. אלא בשביל שהם ידעו שמישהו מסתכל עליו כל הזמן. ואין לי דרך להתחמק. הדרך היחידה שלהם להתחמק היא ממש לעשות את זה בשחור. וזה כבר פלילי. וזה לא חשוב אם זה הגלידה של ראש הממשלה,
או הכסף שלי בכלל שהחבר של נוחי נתנו לאיזה קרן מוזרה של קרדיט סוויס, שזה מה שהם עשו, וזה כסף שלי, שלכם. הם צריכים לדעת שמישהו מסתכל עליהם, ואם זה יעצבן מישהו, אז אותו מישהו גם יעשה עם זה משהו. הוא יכול לעשות איזה סרטון מעצבן באינטרנט שיעוף בוויראלי כי לא יודע מה קרה שם, או שהוא פשוט ירים טלפון ובקש להעביר את הכסף שלו למקום אחר, וכמותו יעשו את זה עוד 1,000 איש, עוד 10,000 איש, עוד 100,000 איש, ואז יתחילו להתייחס אליהם. הסדנה פועלת כאיזשהו סוג של חלק אחד בתצרף בפאזל יותר רחב. היא לא צריכה להמציא את הדיון בשקיפות, למה שקיפות היא חשובה, מי צריך שקיפות ומה הם קהלי היעד של השקיפות. היא גם לא צריכה כמובן להתעלם מהם, אבל צריך לזכור שבאמת מדובר פה בשרשרת ערך. מצד אחד של הסדנה יושבת התנועה לחופש מידע, ויושבים אנשים שכל החיים שלהם נאבקים לשקיפות גם בלי הסדנה. ומצד אחר של הסדנה יושבים מספרי הסיפורים למיניהם, אידיוטים או לא אידיוטים, אבל הם מספרים סיפורים ובזה הם טובים. זה לא הכוח של הסדנה. הכוח של הסדנה הוא להיות איזשהו סוג של חוליה מקשרת של אנשים שיודעים לכתוב קוד, והקוד הזה עוזר להנגיש סוגות מסוימות של מידע. הצניעות המפוקחת הזאת לדעתי נדרשת פה בצורה מאוד משמעותית. היתרון הנוסף של הסדנה, כמו שאני רואה אותו, אני יודעת שזה טיפשי להגיד, אבל אני אומרת את זה בכל זאת, הוא שאתם באים ממקום אחר. אתם לא האמא הנודניקית מוועד הורים, שאותה מכירים אנשי הרשויות המקומיות. ואתם לא ארגוני החברה האזרחית המעצבנים, שתיל וכל אלה שרק רוצים לעשות פה מהפכה וכולי, שבאים לבקש את התקציב. יש לכם איזושהי תדמית קולית, חמודה, גזעית, כל אחד והעשור שבו הוא נולד, חדשנית. אינובטיבית, כל אחד מהמקום שלו, והיכולת שלכם באיזשהו מובן להשפיע על מקבלי החלטות שנורא נורא רוצים להיות קרובים לתהילה של ההייטק, נותנת לכם עוד איזשהו ערך מוסף ביכולת להפעיל לחץ יחד עם מגוון הגורמים השחקנים שגם ככה קיימים בשוק. אז אם צריך לסכם, יש לסדנה מקום מאוד מסוים, אני חושבת שהיא צריכה להתמקד במקום הזה ולחזק אותו, וכמובן לפעול לחיזוקם של השחקנים האחרים מסביבה. אבל אסור שיהיה מצב שהסדנה, בגלל העילה המאוד נחמדה שנוצרה לה, תחשוב שהיא צריכה לקחת את הכל על עצמה. זה לא טוב, זה יפרק אותה מבפנים, בעיניי, הייתי אומרת, במוקדם ולא במאוחר. אני רוצה להתייחס למה שמושון אמר לגבי הנושא של תקציב המדינה, ובעצם אוקיי, נכנסתי לאתר תקציב המדינה, לתקציב הפתוח, ועכשיו אני אומר לעצמי, טוב, זה לאנשים יותר חכמים ממני, אז אני אעזוב את זה. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל ספציפית על איזה חברה אנחנו חיים בה. אנחנו חיים במדינה שמחזיקה ביד ברזל את המידע. הם לא משחררים כלום. הם חושבים. הם. באופן כללי, התפיסה הכללית... בשבוע אתה היית הם, אני מנסה לחשוב... יכול להיות, אבל זה גם משהו שאמרנו, זה גם משהו שאמרנו באותה תקופה. אבל זה עדיין לא משנה. לדעתי, התפיסה הקיימת היא תפיסה של איזה אבא טוב ששומר על הילדים שלו מפני המידע. אני לא חושב שמישהו עושה את זה באיזושהי כוונה רעה. אבל... למה לא? כדי לעצור את העיקוד, למה? אבל... אני לא חושב... אבל זו דעתי. אשר, זו דעתי. אני אצג את דעתי. יש כאלה ויש כאלה. בתחושתי, אני מעדיף להאמין בטוב הלב של האנשים. אבל נגיד שזה המצב, נגיד שהם בתחושה שהם אבא טוב שומר על הילדים שלהם, אני מצטער, הילד שלי נמצא שם בעגלה, אני כבר לא ילד. אני אסיים את המשפט? כן, בטח. אני אסיים במשפט וחצי של אנקדוטה מאוד פשוטה. הייתי במילואים לפני שנה, ואמרו לי שמקצצים חצי מהאימון, קיצצו בתקציב הביטחון. אמרתי להם, זה שטויות. אמרו לי, מה פתאום? קיצצו, תהיה בעניינים. פתחתי להם את האייפון והראיתי להם שאלו את תקציב הביטחון. טוב, אז אני רוצה להודות לכל המשתתפים והמשתתפת. אני מאחל לכם המשך יום דיון פורה. אנחנו מסתיים על חריגה בזמן כרגיל. ולו תחמיד את המיקרופון, שאני ארגיש כאילו... תודה רבה. תודה לכולם. כדי להגיד תודה, אלון רוצה להגיד תודה בשם
הוועד והעמותה למשתתפים בפאנל? אלון וועד ביחד, זה מזכיר לי את הנמלים. נכון. תודה רבה שבאתם. אני חושב שהעליתם הרבה נקודות שאנחנו מנסים לענות עליהן בכנס ולהתייחס אליהן. אנחנו מעריכים את זה ונחלק לכם ציץ חרבית לא טובה. לא תרגישו עציצים.